רגע, אנחנו צריכים לשים אותה שם. אולי קודם כל נשמר את המוח. אני חבויה. אנחנו לא מתחבים. ארז, רואים אותי? רואים אותי? תקשיבו אותי לכם בשישושה. תקשיבו אותי ככה בצוואר כמו שושה. זה מצולם. יובלי, אתה רואה את כל הפלט. אם יראו אותך, זה הסוף שלך, זה הסוף שלך. בואי הנה, אבל מה אתה שוכב? תקשרו אותי כמו שושה. אני אצלם כמו בנשיונל ג'אוגרפיק, מצלמת תזזיתית. שים אותה שתלחום. זה אמיתי המצלמה? זה בסדר. אני ממש במאי של מצלמת תזזיתית. בואי הנה לפה, יובלי. זרוק אותה פנימה. זרוק אותה באוויר, באוויר. זרוק אותה באוויר על הגג. תקשיב, אם אתה זורק אותה פה על הגג, אתה זורק אותה פה על הגג, תקשיב. ישמעו אותך, ישמעו אותך. ומתקלקלת למטה. אז תן לצלם, אתה מפריע לי. איפה הם בכלל? אני לא רואה אותי. גיזיגי. לכי לשמה, תזרוק אותה, תן לה ביתה, תן לה מפה ביתה ככה, נו. אחמד טיבי הוא חבר כנסת. יש לנו בש"ס חבר כנסת של ש"ס. ביישוב שלנו. יש לי טיבי שכן בבית ויש לי טיבי שכן בבית. קח אותה, קח אותה. בואי, בבקשה. אוי, איך הוא דומה לי. מסכן, איך הוא בוכה. מאיה, אני שכחתי את הקול שלה, אני אומרת, תהיה אותו קול שלי. באמת? שהייתה יודעת לבחור? יום הולדת, חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד, שכל בן וכל בת לא נולדו ביום אחד, רק ביום הולדת, רק ביום הולדת. יום הולדת, חגיגה נחמדת. תגיד, תפסת את הפנים של אמא כשהייתה זה? בוא תגיד לי תמונה טובה, תגיד. לא, מסלם, מסלם. עכשיו להיפטר מאיתנו. את יודעת, אני מסתכלת על יואב, אני אומרת, איך הוא דומה לי? יואב, שמעתי את הקול שלה מרחוק, היא אומרת, אתה. לא באמת הפתעה. הוא קיבל טראומה לכל החיים עכשיו. אני לא אוהבת הפתעות כאלה. מה אני אעשה משפחה? אל תשאלי בדרך מה שהיא עושה. ואני צריך לשמור כל הדרך, ואני אומר לה, כן, את צודקת. אם כל המשפחה תהיה ביחד, זה יהיה בסדר, וזה יהיה בסדר. אני אומרת לו, מה אני אעשה איתך בסדר? אני אלך תחת העצים. אסף אומר, מה יהיה אם אנחנו נקלקל להם והם רוצים להיות לבד, רק כמה מסף? אני אומרת לו, אני שאני אוהב מתחת העצים הייתי איתך, די. רק רגע, לאבא יש הודעה, יום שישי
יש ארוחת ערב. אנחנו לא הספיקה לסיים את המשפט דומה ל... כן, אני מביאה חודו. Buena. מה נשמעת? בואי נלביש אותה. מה היה טוב שדומה ליואב? בואי נלביש אותה. מה אני עושה איתו? מתחת לעצים, אחי, משאירים אותך לאור. לא, שני דברים קראו לי. אחד, תשלם את הנעליים של אבא שלך. מה? לא פנית ישר ימינה. הוא למד לא, אחד, קיבלתי טלפון זה לאלבום מרקפת, שלו, של השיגור. כן? מה נשמע, איפה אתם? ואז פספסתי את הפנייה ימינה בצומת סומך שמה, ונסעתי עד הכלל. הרגע יצאנו. מה? הרגע נעמדנו. הרגע יצאנו. מה פתאום? הרגע יצאנו, אמרנו זהו, נראה לנו שצריכים להגיע ויצאנו. אוקיי, בסדר. כן, לא חיכינו דקה. לא. הגעת לגדול? כן, במקום לפנות בכביש